כדי לספר את סיפורו של בן גוריון ואת הסיפור של העם היהודי החוזר לארצו, אנחנו צריכים להתחיל מבראשית. כמו יהודים רבים, בן גוריון גדל והתחנך על סיפורי התנ"ך, וראה בגיבורים המתוארים בו דמויות מופת, כמעט גיבורי על. הוא ראה בסיפורי התנ"ך השראה לתקומת העם ולתנועה הציונית, ולמד מהנביאים מוסר. התנ"ך היה, בעיני בן גוריון, גם עדות לזכותו ההיסטורית של העם היהודי על מולדתו. ב-1936 הקימה ממשלת בריטניה את ועדת פיל, ועדת חקירה שמטרתה להציע פתרון לסכסוך בין הערבים ליהודים בארץ ישראל. דוד בן גוריון, שנמנה עם החשובים במנהיגי היישוב היהודי בארץ, נקרא אל הוועדה ונשאל: האם יש בידך שטר בעלות הנותן לך, כמי שבא מארץ רחוקה, זכות לתפוס את מקומם של בני הארץ הערבים? בן גוריון לקח בידו את ספר התנ"ך וענה: המנדט הוא לא התנ"ך שלנו. התנ"ך הוא המנדט שלנו. במשך אלפי שנים בגלות, בכל רחבי תבל, ליווה התנ"ך את חייהם של היהודים. הסיפורים על יציאת מצרים, כיבוש הארץ ונבואות שיבת ציון, לצד תיאור הנופים של הארץ, שמרו על האמונה והתקווה לחזור לארץ האבות. עם ראשית ההתיישבות הציונית, קראו היהודים ליישובים ואתרים בשמותיהם התנ"כיים, קראו לילדים בשמות מהתנ"ך, וחפרו באתרים ארכיאולוגיים בחיפוש אחר אתרים עם היסטוריה מימי התנ"ך. בן גוריון לא ראה בתנ"ך סמכות עליונה, אבל הוא ראה בו בסיס לחינוך הממלכתי. ביסוד חינוכנו יש להעמיד שני דברים: המדע כאמצעי הראשי להכרת הטבע, והתנ"ך כמורה הדרך הראשי בחינוכנו היהודי והאנושי. בן גוריון ביקש להעמיק את לימודי התנ"ך ואת העיסוק בו בקרב העם כולו. בהשראתו הוקמו חוגי תנ"ך ברחבי הארץ. ואפילו בבית ראש הממשלה היה חוג כזה, ובו השתתפו חוקרים ורבנים וגם אנשים מן היישוב. בן גוריון זכה לכתוב פרק חשוב בסיפורו של העם היהודי, ולהיות חוליה חשובה במסעו ההיסטורי, שמתחיל בסיפורי התנ"ך ונמשך עד ימינו אנו.